וגם מיכל ינאי, ואיתנו כבר נמצאים בבוקר מי ששפט בתחרות השנה, וזאת לא השנה הראשונה שהוא עושה את זה, וגם לא האחרונה, יוני רואה, בוקר טוב לך. בוקר אור. ומי שזכתה במקום הראשון, והוא הייתה הכוכבת הבאה, טינה סוקולוב, בוקר טוב גם לך, ובוקר טוב גם להשראה שלך, האמא לנה, בוקר טוב. בוקר. טינה, מאיזה גיל את שרה? מאז שאני זוכרת את עצמי, אני שרה. בת כמה את היום? אני היום בת 11. ומאיזה גיל את זוכרת את עצמך? מגיל שנולדתי. כאילו, אמא שלי סיפרה לי, אמא שלי סיפרה לי שאפילו כשנולדתי אני שרתי, והמילה הראשונה שלי, אני שרתי אותה. אמא, ככה זה. אז את מתאמנת בשירה, נכון? בהשראה של אמא מורה לפיתוח קול? גם מורה לפיתוח קול, גם זומרת. גם זומרת בזכות עצמך. אני מחזיקה כאן דיסק של האמא, שגם, שלך לאנה, שגם בתוכו יש שיר של טינה, נכון? כן, זה שירים של ראי גילת, שכתבה את השירים, וטינה שרה שיר כל יום ממתקים, שזכה בעצם בתחרות. תגיד, יוני, כמה ילדים ניגשו לתחרות? ניגשים בערך כ-800 ילדים, מכל רחבי הארץ. תחרות מקסימה וברוכה, כבר 10 שנים, אנחנו חגגנו השנה עשור לתחרות. ילדים מוכשרים, כמו שאמרת, מיכל ינאי ועברי לידר שגדלו. מתוך 800, צריך לבחור כמה? 12. תראה, איך עושים את זה? זה נשמע לי מה זה אכזרי. נכון, זה שלב של שמינית גמר, חצי גמר וגמר, כמו בכל התחרויות הנורמליות. ילדים מאוד מאוד מוכשרים, ואני גם דואג להגיד להם, לפני כל תחרות, שאם הם לא נבחרו בשנה הזאת, שיגישו מועמדות בשנה שאחרי, זה לא אומר כלום, שהמטרה היא שימשיכו לשיר ולרקוד, ודור, צומח דור כאן בארץ של ילדים. אתה מבינה שגם העלייה מרוסיה הביאה את הכישרונות לא מעטים. גם, אבל יש פה גם כישרונות מקומיים. מה בלט אצל טינה? קודם כל יש לה קול מדהים, מאוד מוזיקלי. עוד מעט תדגים לנו גם. מאוד מוזיקלית, שומעים שהיא באה מבית מוזיקלי. היא מתייחסת להרמוניות בצורה מאוד מקצועית, מתייחסת לגיל שלה. היא שרה שיר מאוד יפה, שיר מקורי. אני בתחרות כמנהל אמנותי גם, מה היא שרה בתחרות, אגב? שיר מקורי. את השיר הזה. עולי ממתקים. בבחינה, רציתי לדעת. בבחינה היא שרה את אותו שיר. הילדים באים עם אותו שיר שהם רוצים לגשת איתו לתחרות עצמה, לגמר. וזה שיר מקורי, והיא רוקדת יפה. מין קומפלקס כזה מושלם. ממש ככה. אז בואי, לפני שנמשיך לשוחח, בואו נראה את רגע הזכייה. מחיאות כפיים חזקות לטינה סוקולוב. מקום ראשון. בתחרות להיות כוכב, 2001, טינה סוקולוב בשיר, כל יום, ממתקים. מגיעות מחיאות כפיים חזקות, גם בסוף, גם מקדימה, תנו לה כפיים חזקות. והשיר הוא שיר מקורי, וזה מה שחשוב. תגידי, טינה, מה שתזכי? זה היה בלתי צפוי. אני רציתי, קיוויתי מאוד לזכות, ו... אני התאמצתי, ואני חושבת שבסוף כשנתנו לי את הגביע, אז אני אמרתי, אולי זה באמת מגיע לי, אולי באמת זה מה שנועד לי. את יודעת, יש אנשים מבוגרים שבתחרות פשוט מתעלפים מרוב פחד. כן, בהתחלה אני מאוד התרגשתי. אבל כשעלית על הבמה, אני את כל האנרגיה שלי, את כל ההתרגשות, אני שכחתי אותה. כי איך להגיד, זה כיף על הבמה, את מעבירה הכל אל האנשים, ואנשים מחייכים, וכשאת רואה אותם מחייכים, זה פשוט נותן לך כוח. תשמעי. ואת שרה יותר טוב, פשוט. את כולה בת 11 ואת נשמעת מקצוענית לגמרי, אז אני אשלח אותך ואת אימא. רגע, כן, יוני, מה רצית להגיד? אני אומר שאני בכל שנה מחכה לתחרות הזאת, כי את יודעת, אנחנו עובדים כל הזמן עם זמרים מבוגרים וגדולים. ובכל פעם שאני פוגש את העוצמות האלה, זה פשוט מדהים. אז אני אשלח את שתיכן אל כלי הנגינה. בואי, טינה, תיגשי עם אימא, בסדר? אנחנו רוצים תכף לשמוע אותך, ובינתיים אני אשאל את יוני, אתה הרי אדם נורא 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 עסוק. אני יודעת מקרוב עד כמה אתה עסוק. איך אתה מוצא זמן לתחרות הזו? מה זה בעצם נותן לך? אני מחכה לה. זו התרפיה שלי בכל שנה, לראות את הילדים האלה. אני משתחרר מכל, את יודעת, המרפקנות שיש במקצוע, מכל הרצינות. הילדים האלה כל פעם מחזירים אותי בעצם. יש בזה גם שליחות? בטח. השליחות היא שגודלים ילדים מוכשרים להיות זמרים מאוד חשובים וטובים.
גם את, אני מאמין, יש בך איזשהו ילד שעדיין קיים ואני... רעב. ורעב, ואני חוזר אליו בכל שנה מחדש. אז זה הרגע אולי לשמוע את טינה, כשאימא לנה מלווה אותה. שגם ככה תעזבי מהר את כל הבישולים למה לך כל כך לתרוח לבזבז את כל הכוח כשאפשר פשוט לתת לי ממתקים כל יום ממתקים חגיגה של טעמים רק עושת ידך רגעה ממתקים לפה עטיב עוד לפה כל השפתיים פתאום הרגשתי קצת עצוב בלב הנה אמא מבשלת כל המשפחה אוכלת גם אני אלך לשם אני רעב יש לי ממתקים חגיגה של טעמים בשבילי ובשבילך כי גיליתי סוד ממתקים זה טוב תודה רבה לטינה וללנה סוקולוב, תודה רבה גם לך.